מיכאל, מה המצב שלך? מצב שלי גרוע, גרוע מצב שלי. יד גרוע. אני פורש. נו, מה קרה לך? נו, זה נוסחה פשוטה. נו, 2x פלוס y. זה שלי. אתה רמאי. אני רמאי. די חבר'ה, תפסיקו לריב. מירה, אחד המורה המגדלות של ריף. סורי גייס. הייתי בישיבה משבע בבוקר. מיכאל, יבגני, איריס, מירה. מה לך? מה אתה אומר? מי מכיר את השטויות שלכם יותר טוב מאיתנו? איציק יקירי, מה שלומך? איך הייתה המתכונת? האמת שלא משהו, אני צריך לבוא ולדבר איתך. אתה תמיד תוכל לבוא ולדבר איתי. אני תמיד נמצאת. חוץ מהמי, ראשון, שני, שלישי, חמישי, שישי. אז אפשר לבוא ביום רביעי? לא, יום רביעי זה יום החופשי שלי. למה דווקא יום רביעי? כי ביום רביעי אין סי. מיידי, איזה כיף לראות אותך שוב. גם אותך איריס. טוב, איתך עבודה תהיה מאוד קלה. תמיד מצטער, תמיד מרים כיסא, תלבוש לך כמו שצריך או מתחת לאיזה קפוצ'ות, שמומה, פומה, חבר במועצה או בוועדת קישוט, נותן לחברים להעתיק או לסחורים. אולמית, נותן לחברים להעתיק? כן, כאן למעלה זה נחשב למעשה טוב בגיל עזרה לחברים. סורי גוייז, אני לא יכולה להסתכל עליכם. בשיעורים יש? יש. נו, כן או כן לא? כן. רוצה לבדוק? נו, לא. למה לא? נו, לא אני אמרתי. לא יקום ולא יהיה! אז מה הוחלט? טוב, קיבלת אחד. כן. תודה, יש. נקסט. מירה, את יודעת? תמיד ידעתי שיש לך משהו אלוהי בעיניים. ומלכה, וואו, איזה חולצה? מתאים לך לשיער. אוי מקסים, תלמיד כלבבי. חן לא מתחרפל. יבגני תרשום, התחלפות אחת. טוב, איתך עבודה, גם תהיה מאוד קלה. אבל למה? מה עשיתי? 17 מנות באנגלית. מנה במתמטיקה. מנה גם בפיזיקה וגם מנה פלאפל. והשעיה מבית הספר. רגע, זה לא נגמר. הבאת הכל לדיון השנתי ושליחת הסתייגויות בשיעורים. אומרים מסדרונים בעברית. נו, צבא, איפה צבא? נו, מה אתם אומרים? נו, כן או כן לא? בבקשה לא גיהנום, זה ישרוף לי את השיער. מיידיר, אתה יודע מה המפתח להצלחה? practice. לכן הבאתי לך קצת מקסימים, תעשה את הדבק ו-see you later. תביא את העצמי. נו, כאן. לאן אתה הולך? בוא הנה. מצב שלך עכשיו לא טוב. לא טוב, גרוע, מצב גרוע. אבל בסוף יהיה... בסדר, תלך, אני לך שתלך. נקסט. זה באמת פה? מפה הולכים לגן עדן? אותי לא לגבי זה. הבאתי קורות חיים, המלצות. אתה רואה את הכיסא הזה? תהפוך אותו. נו, נו, 2 שניות ו75 מאיות השנייה. תראה איך עושים את זה. אבל זה מה שעשיתי, אפשר לעשות עוד פעם? נו, גו. איך הייתי? אני חושבת... אין מאמץ גרוע, אין מאמץ. נו, זה צבא. סורי. אחד לא עושה מה הוחלט? טוב, נו, אני חושב גן עדן. גן עדן? נו, גן עדן אני אמרתי. טוב, בסדר, גן עדן. יש. איך הם כל פעם נופלים בפח? מה זה?
זה איזה חלון, בחיים שלי אני לא ראיתי תמיד מקבל 10 בפיזיקה, בחיים שלי. גרוני ניחר, אני חייבת קפה. תלמיד הבא שבא נעשה לו מבחן הבאת קפה. הבסיס חלב כמו שאני אוהבת. ושיביא ברדיו מיכאל. טוב חברים, תמה הישיבה. Thank you.